יש לך טענות? פנה לאגודה לתרבות הדיור ותקבל ייעוץ משפטי, מענקי שיפוץ לרכוש המשותף, ייעוץ הנדסי, ביטוח צד ג' בתעריף מוזל, ייעוץ לגינון ועוד, כי רק מי שמצטרף מרוויח. בזק תערוך מבצע של קו טלפון פתוח, ולראשונה גם קו וידאו פתוח, מעל מסקי וידאו שיוצבו בקניון הזהב בראשון לציון ובקניון לב המפרץ בחיפה. באמצעותם תוכלו לשוחח אישית עם ראשי בזק. המבצע יערך ביום ב' 22 במאי, מ-4:30 עד 7:30 בערב. למנכ״ל בזק ולחברי ההנהלה חייגו 177-022-3443. למנהל המחוז שלכם חייגו 177-022-5555. זה כן לטלפון. תורה מרגיעה לכל האימהות. דייסות אינסטנט חדשות של מטרנה בארבעה טעמים. דייסות האינסטנט החדשות של מטרנה טעימות, מזינות ומסביעות יותר את התינוק שלך. דייסות אינסטנט של מטרנה, ואנחנו רגועים. That's what you are. אולטרה סול של דוקטור פישר, הכי בטוח בשמש, זה בדוק. אבא, תראה איך אתה נראה. זאת איה לובין, המורה שלי לספרות והמחנכת. אני הייתי סוס פרה, ואיה הפכה אותי לסוס מחונך. תמיד הייתה מורה כזאת שהשפיעה עליי. אני חושבת שמאוד התבגרתי בגללה. איה הכניסה בי את אהבה לספרים כשהייתי ילד, וכשהתמניתי להיות מנכ״ל הוצאת כתר, הרגשתי שסגרתי מעגל. אירופה! ארצות הברית! יוצא לטיול בחול? אל תחשוב על זה בכלל בלי זה! כי בלי חוברת הטיולים של סקאי, איך תדע מה כדאי? אתה מבקש מסוכן הנסיעות שלך את חוברת הטיולים של סקאי, בוחר טיול ונוסע לחו"ל. יום ד' קזבלנקה. יום ה' בנגקוק, ניו יורק. רוצה לקבל את החוברת? פנה אל סוכן הנסיעות שלך, או חייג טלמסר 565-3993, והחוברת בדרך אליך הביתה. הנחה לבן הזוג הנרשמים עד 15 ביוני. לקבלת החוברת ללא תשלום חייגו עכשיו. עכשיו! קונים שתי אריזות של סוללות פרטה ומקבלים מחשב כיס במתנה. פרטה, סוללות אלקליין עם חיים ארוכים יותר. קונים ומקבלים מחשב כיס. גרבוני קיץ קנקן, רק אם את נוגעת, את יודעת שהם שם. אני היום המנחה של התוכנית המקלעת בגי זווית. כוכב קבוע, כל שבוע, גבי גזית, שידורי קשת, שלישי אחרי לא דופקים חשבון. ניק נולטה, סוזן סרנדון, השמן של לורנצו, שידורי קשת שישי אחרי דודו טופז. Look, why don't you just give it a rest, huh? Come over here, honey. Cozy up with me. Why don't you get out of my face, man? Oh, what's the matter now? I've been thinking about that witch.